משה סעדה מהליכוד, בוקר טוב, מה שלומך? בוקר אור, שלומיק יש לו ממי, לא פשוט. כן, כל יום עוד דדות, עוד משפחות שכולות. אזכיר לכולנו שאנחנו במערכה חשובה, כן. אבל אני רואה את האור, את האור של חנוכה, ואת האור של סוף המערכה, שסוף סוף, אחרי 15 שנים של אמירות רב, הפעם נשמיד את החמאס, וזה אירוע משמעותי לתושבי עוטף ישראל. משמעותי, אבל בינתיים אתם מתמודדים עם ככה סדקים ושסעים אולי בתוך סיעת הליכוד. שמענו את ההקלטות שפרסם מוטי קסטל, שמענו דברים לא פשוטים שנאמרו שם. אמנם ראש הממשלה אומר, תשאירו את הפוליטיקה בחוץ, אבל אנחנו רואים את השר גלנט, רואים גם את מה שקורה עם ניר ברקת. מה קורה בליכוד בימים אלה? אני חושב, ואני אמרתי את זה בסיעה. אני חושב, אנחנו בתקופה הרת גורל בחייה של האומה היהודית. הילדים שלנו לחמים שכם אל שכם כפשוטו מכל הצדדים, ימין, שמאל, מרכז. לא ראוי לנהל שיח על פוליטיקה. לא ראוי, לא בשיח פוליטיקה פנימית של הליכוד, ולא חיצונית. תחכו לדקה אחרי המלחמה, תנהלו את הכל. תחשבו על ילד שנלחם עכשיו בתוך טנק, בתוך עזה, והוא פתאום שומע על כל הסכסוכים. מה הוא אומר לעצמו? מה הם עושים החבר'ה האלה? מה הם עושים שם? אני נלחם על החיים שלי. אבל אתה לא צריך להגיד לחברי הסיעה שלך. זה מה שאמרתי אתמול. בסיעה? שהיה השיח הזה, אני אמרתי, עד כאן, תפסיקו את השיח. אני לא חושב שנכון להשמיע שיח כזה. והחזיק אחרי ראש הממשלה, קטונתי, אבל הוא אמר, הוא עצר את השיח הזה, הוא אמר, עד כאן. כרגע תדברו על הלחימה, תדברו על הלכידות. זה הזמן. ואני חושב שכל סיעת הליכוד באירוע הזה תמיד יש. אבל מעבר לציטוטים מסיעת הליכוד, שהם בהחלט לא הוסיפו כבוד, נכון. אני אומר את זה באנדרסטייטמנט לעשייה, השר גלנט מסרב להשתתף מסיבת עיתונאים משותפת עם ראש הממשלה. השר ברקת אומר שהוא לא יצביע בעד התקציב. עושה רושם שיש גם מעשים בשטח שמעידים על בעיה. ברקת, ברור שיש פה איזשהו בעייתות עם ברקת. ואני גם מבין מאיפה זה מגיע. יש פה שאלה של תקציב, תקשיב. האירוע של התקציב זה אירוע דרמטי. 200 מיליארד, תבינו, תקציב שנתי הוא 600 מיליארד, עכשיו 200, שליש מהתקציב. זה תקציב חדש שצריכים להביא 23-24. עכשיו הוספנו עוד 26 מיליארד. מאיפה יגיע כסף? מאיפה יגיע כסף? ברור שכולנו חייבים להדק את החגורה. כל יום תוספת של יום מילואים, רק על המענק, זה 1.8 מיליארד. אנחנו באירוע לא שגרתי, וחייבים להדק את החגורות. לכן אני מבין את הביקורת שלו, חייבים להתייעל, חייבים לחשוב אולי לקצץ משרדים, לאחד משרדים. חייבים לתת את הדעת, הממשלה חייבת לתת את הדעת. מכאן, עד להתפטר, עד לאיים, זה לא השיח, כי אנחנו במלחמה. אני חושש, או חושד, שיש חברי כנסת בליכוד ושרים בליכוד, היה נערך גם שיחה שנייה על יוסי כהן, שמריחים אולי את סופו הפוליטי של ראש הממשלה, ומתכננים את היום שאחרי. אין דרך אחרת לראות את המהלכים האלה. כי מי שנמצא בתוך עשייה, כן. אתה יודע, גם בא מעולם של מודיעין, של חקירות, אין התכנות כזאת, זה לא קורה. זה לא, יכול להיות מישהו חושב שזה יקרה. זה לא קורה כרגע, והכל חייב להמתין ברמה הערכית והמוסרית. לדקה אחרי המלחמה, תתעסקו בלחימה. אבל תקשיב, בסוף אנחנו רואים את המציאות. אנחנו רואים את השר גלנט שמסרב להיות עם ראש הממשלה במסיבת עיתונאים כחלק מקבינט המלחמה. אנחנו רואים את הדברים על ניר ברקת, שומעים את האמירות על יוסי כהן. אי אפשר להתעלם. יוסי כהן לא בליכוד. נכון, אבל ניר ברקת אמרתי, ניר ברקת התייחסתי, יש פה מחלוקת שהיא אמיתית לגבי התקציב, והיא נכונה, ויש פה שאלות מהותיות. וזכותו לחשוב אחרת, אנחנו דמוקרטים, אולם זה לא רגיל במדינת ישראל, רוב העשיות הן לא דמוקרטיות, אנחנו דמוקרטים, וראו שהם מגוון דעות, אבל אני חושב שמכאן ועד ללכת לפוליטיקה, זה לא הזמן, ואני קורא לכולם, עזבו פוליטיקה, תתעסקו בלחימה, יש לנו מספיק דברים להגיד על הלחימה. איך אמורה להיראות תמונת הניצחון, למשל? זו שאלה שצריך להידרש לה. מה זה תמונת הניצחון? להשמיד את החמאס, מה זה אומר? איפה אנחנו צריכים להיות ביום שאחרי? צריך להגדיר ציר פילדלפי, ציר ההברחות, המעבר הבטוח שהביא את כל הכלי נשק, התקניים, ה-RPG, הטילים, מה קורה איתו ביום שאחרי? על זה צריך לדון. אני אומר עוד דבר קטן, אבל משמעותי, כל המחיקת מודעות שהתבקשו חיילי צה"ל למחוק את כל הכתובות האלה. אתם מבינים שזה אירוע שמסכן חיי אדם? זה לא סוף. שחייל יוצא מהמסתור שלו, במהלך היום, וצריך להתחיל לחשוב שהוא מוחק כל מיני כתובות. מי נתן את ההוראה? מי הנחה? אני אתמול פניתי ליולי אלדשטיין, יושבות ועדת חוץ וביטחון, אמרתי לו, מה זה העניין הזה? עכשיו, מעבר לאירוע, בעיני יש פה בלבול ערכי. יש פה בלבול ערכי של המערכת הצבאית. במה היא מתעסקת? תתעסקו בלהשמיד. לכן אני אומר, יש לנו מספיק סוגיות על המלחמה, על החטופים, עוד סוגיה ערכית. מה אנחנו מוכנים, תמורת מה? האם כולם תמורת כולל כולם? הסיסמה הנבובה הזאת שאני שומע אותו כל יום היא נכונה, היא פסולה, היא תמריץ לטרור. לכן,
כל כך הרבה סוגיות ערכיות. בואו נתעסק דקה אחרי המלחמה, לגיטים להתעסק בפוליטיקה. מה דעתך, אז אנחנו צריכים שליטה צבאית ישראל. חייב. גם ראש הממשלה אומר את זה, אין שאלה בכלל שאנחנו חייבים להשמיד, לשלוט בכל הרצועה, שליטה צבאית מלאה. לא שמעתי את ראש הממשלה. אמר את זה אתמול, אז לא ציטטו את הדברים החשובים. חזר ואמר את זה אתמול, וגם הוסיף ואמר, לא רשות פלסטינית, לא זאת, ולא כמו המתחדשת שאנחנו שומעים מארצות הברית. חד ערכית, הוא אמר את זה. אני מוסיף שזה לא עלה, ציר פילדלפי. אם לא נהיה בציר פילדלפי, שזה ציר הגבול, יהיה לנו מעבר בטוח להבחות, וכל מה שעשינו היה לחינם, אבל לא רק מה שעשינו. הילדים, האחים, שאיבדו וחירפו נפשם בקרב הגבורה הזה, אין שאלה. יהיו לריק. בעניין אחר. בתקופה שנראית עכשיו כמו פרה-היסטוריה, הרפורמה עמדה על ראש שמחתנו. אפשר להכריז על הרפורמה כי עבר זמנה בטל קורבנה, ושבכנסת הזאת היא כבר לא תעלה יותר לדיון. אפשר להכריז על זה? אני אמרתי גם פה שהמחלוקת היא דק מן הדקה. במחלוקת האמיתית, המחלוקת לשם שמיים, שאני נפגשתי עם נשים מתוך הפרקליטות, שהן לא בצד שלי, אבל ודיברנו על הרפורמה, מה נכון, איך צריך לייעל את בית משפט. הגענו להסכמות, וזה השיח שצריך לנהל. לא יכול להיות שתיק כמו רונל פישר, של פרקליטת מחוז, ורונל פישר, לא, אבל מתנהל 8 שנים. המהלך פרלמנטרי של חקיקה, שהיה אמור להמשיך, כולל הוועדה לשינוי שופטים וכן הלאה, כל המהלכים שאנחנו זוכרים אותם, אבל עכשיו באמת זה נראה כמו תקופה, מי יודע על מה אנחנו מדברים. אבל יש עדיין גורמים בצד המחאה, שחוששים שבתקופת המלחמה אולי מישהו ינסה לגנוב כמה עיזים. אני לא, אף אחד לא רוצה, כי אנחנו לא מתעסקים בפוליטיקה, אבל צריך גם להגיד את האמת. כן. בסופו של יום, מה שמתברר לצערי, אני אפילו אומר, הימין צדק בתפיסת העולם שלו. במובן הרחב, שזה נוגע לכל המערכות, כולל גם למערכת המשפט, אני מזכיר לך, הוויכוח, עד איפה אפשר למחות, האם להתקרב לגדר, גדר הגבול, האם זה לגיטימי, לא לגיטימי. האם יש אפשרות שבמושב הזה יקודמו מהלכים בהיבט של הרפורמה? אז בגלל שרוב הציבור עבר שינוי והתפכח, כי המציאות הוכיחה אחרת. הימין צדק, כי המציאות הוכיחה שהימין צודק. ואם מישהו חשב שהקרב הוא למעשה על שטח כזה, שזה אחר, אז אני עונה. אקטיבית, האם ינקטו מהלכים לחידוש הרפורמה? אז אני עונה, אני עונה. אחרי שמובן לכולם שהימין צדק, ועם ישראל צריך להתגונן על עצמו. גם מערכת בתי המשפט מבינה שעם ישראל צריך להתגונן, צריך לעשות שינויים, אבל רק בהסכמה. אנחנו מבינים את זה, אין לנו ארץ אחרת. אין לנו עם אחר, אמרתי את זה גם לפני המלחמה. עם ישראל לפני הכל, המהלכים בהסכמה. המהלכים נקטו רק בהסכמה. רק, ואני חושב... זו הדעה המוסכמת על הסיעה, אתה חושב כולה וגם ראש הממשלה? ממה שאני שומע, כן. אוקיי. ואני גם חושב יותר מזה. גם הצד השני מבין שיש צורך במהלכים. כי מבינים, אנחנו חייבים להגיב לשינוי. קרה פה שינוי דרמטי בחיי האומה היהודית. וחייבים להגיב לשינוי. ולכן אין לי ספק שיהיו הסכמות. ואמרתי, הרפורמה הזאת, אידיאולוגיה. ובעזרת השם, האידיאולוגיה הזאת, היום מובן לכולם שהיא צדקה. כל האידיאולוגיה של הימין. הייתי מעדיף לטעות ושהאירוע הזה לא היה קורה, ולצערי, היא צדקה. ויש פה עם שרוצה להשמיד אותנו, ואנחנו צריכים, כל מה שצריכים לעשות זה להגן עלינו בכל המערכות. חבר הכנסת משה סעדה, הליכוד, תודה רבה. תודה רבה לכם. בוקר טוב. תודה.